הקלפיות נסגרו ויש תוצאות. מה התוצאות? כתוב. מה כתוב? התוצאות. תל אחד חי טוב. אתה כבר היה לך איזה מערכון אחד שבאת בלי מלפונים, ואחרי זה אני זוכר איזה מערכון שבאת בלי כיסא, אולי תתחיל לצאת מהבית כמו בן אדם. בסדר, תן לי אחד אחד. וואה! מה קרה? מנצ'סטר יונייטד, 2-0. שייקה! או, הנה המצחיקן השלישי הגיע. נו, יש תוצאות? יש, יש. מה התוצאות? כתוב. מה כתוב? התוצאות. נו, אז תן לי אחד אחד וחייך, נו. תגיד, די! אדוני, תן לך. נו, תן, שקט, תן. נו, תן לך אותך. אה, אתה רעב? אז תגיד, יש לי פה מוסף. כן, כן, אוכל לך. יותר טעים, זה עם תמונות. כן, תודה. קראתי בעיתון, שהמחירים ירדו, ירדו, ולא יהיה מיתון, ולא יהיה מיתון. אני נשבע באלוהים, אז למה המחירים קופצים כמו משוגעים? כי עובדים עלינו, עובדים עלינו. ולמה מספרים? מה מספרים? מה מספרים? שעוני לא יהיה ולא יהיו עוד פערים, ואנשים בזיל הזול יוכלו לקנות דירות, ושהצדק פה ישלוט עד סוף כל הדורות. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ, בצהריים. עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים, לא לומדים, כן לא לומדים, כן לא לומדים, לא לומדים. שמעתי חדשות, מה ישן בחדשות, שדף חדש נפתח ולא יהיו עוד פרשות. אמרו בחדשות, כן בחיי כל הקדושים. אז איך תסביר את זה שכל יום פה עפים ראשים? עובדים עלינו, עובדים עלינו. ולמה הם אומרים שזה נורא כדאי לחזור, שמסע הכנסה מבטיח לא לבוא לשוב, ופיחותים לא יסחלו בקצב רצחני, ושהרמטכ"ל הבא יהיה כבר תימני, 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 רמטכ"ל תימני. תעיהו, תעיהו. יהיה? מי? הרמטכ"ל. מה? תימני. יהיה, יהיה. שמחתם אותי. מתי? מתי? כשהרמטכ"ל התימני יהיה ממוצא אשכנזי. יענו, גם כן בעניין התימניות של הרמטכ"ליות עבדו עלינו. בחורף, בקיץ, בצהריים, עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים, לא לומדים, כן לא לומדים, כן לא לומדים. הבחירות הם מבטיחים ומבטיחים שיעשו מהמדינה גן עדן של פרחים, ומי שרק ירצה מיד תהיה לו טלפון, גם עם אביו שמו זילבר בוי ושם אמו חלפון. עובדים עלינו, עובדים עלינו, עובדים עלינו. חברים, חברות, אנחנו נבנה שיכונים, כביש, כביש, רוצים כביש. אנחנו נפריח יונים, חשמל, רוצים חשמל, מים, מים. אנחנו נייבא עולים, לחם, לחם, פיצה, פיצה. ואנחנו נייצא יהודים. חברים, אני מבטיח לכם, פועל לכל מכונית. מה? מכונית לכל פועל. טוסטוס, טוסטוס, טוסטוס. ובן זכר לכל מוהל. עובדים עלינו, עובדים. עובדים, אה? שמעתם תחזית?
הזית. לא מה אמר שוב החזית. שמזג האוויר יהיה יפה כמו חודש מים. ולא יהיו יותר סופות. ולא יהיה שרב. אז למה הימים נראים כמו תשעה באב? עובדים עלינו, עובדים עלינו. זה לא נכון שבמדינה יש חוסר עבודה. תראו איך שעובדים עלינו כבר לפי שיטה. אז בואו ונרים כוסית ושיר וכל תודה. יענו עם אשר נולד לחיות מעבודה. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ, בצהריים. עובדים עלינו ישר בעיניים. עובדים עלינו בפנים. ואנחנו לא לומדים, לא לומדים בחורף, בקיץ, בצהריים. עובדים עלינו ישר בעיניים. עובדים עלינו בפנים. ואנחנו לא לומדים, לא לומדים, כן לא לומדים, כן לא לומדים.